אמר הרב יוחנן בן זכאי, תנו לי את יבנה וחכמיה. זו הבקשה שלי ממכם, חברי הכנסת היקרים, לפניכם היום. מי שלא מכיר אותי, קוראים לי נדב הירש, אני הלום קרב גאה, גאה להיות שייך לאחיי הלוחמים שחזרו עם ארונות הגבורה של חבריהם הביתה. אחיי גיבורי התהילה שבמשך שנים מושפלים ומודרים בכל מקום, הקמתי את פורום יהלומי הקרב שמונה מאות לוחמים, ואני גאה להיות הנציג שלהם היום. אני רוצה לבקש סליחה, טעיתי, חשבתי שהאשמה היא על אגף השיקום, ואני טעיתי. כאשר הבנו את הדברים, ניסינו לבלום, יצאנו שוב להפגנות, דיברנו עם הפוליטיקאים, במבחן התוצאה לא הצלחנו מספיק. ניסינו, נשבע לכם שניסינו. ניסינו לבלום את תעגלי הזהב והשקר בכל מחיר ונכשלנו. היום אני מבקש להגיש כתב תביעה זו כנגדנו נכי צה"ל. אנחנו נכי צה"ל והארגון המייצג אשמים בהכל. אנחנו אשמים בחורבן השיקום, אנחנו אשמים על אחינו שמתאבדים, על אלו שיושבים בבתים ורוצים למות. אנחנו שנושאים כביכול בקוליהם, בזעקתם, נתנו לחבורה לכאורה להשחית כל פניה בנושא הקדוש הזה שנקרא נכי צה"ל. אנחנו אשמים בכך שמחאנו כפיים כאשר החוק האומלל הזה שעבר בוועדה לפני פחות משנה, בזמן שידענו שזה חוק היום שמשרת את חבורת יבואני הרכב בלבד, שמחלק באופן לא מוסרי את הכסף לדיור לקבוצה קטנה שמקבלת את הקרקע כמעט בחינם. ואנחנו שותקים. אנחנו ידענו שהחוק הזה והבאים שעומדים לפתיחנו הולכים לפגוע בהלומי הקרב. מדברים על המשך חקיקה של רפורמת נפש אחת, כאילו מישהו מאיתנו באמת ניסה לעבור על התזכיר החוק. מבטיח לכם שזו איננו תיקון לנפש. זה המשך לתיקון מספר 30 לחוק הנכים שנבלם לפני 12 שנה. ולא סתם, החוק הזה לא עושה כמעט בהלומי הקרב. החוק הזה מוחזק בדיוק כמו בעבר ב-2012, ובעוד מקרים שהלומי קרב יצאו לרחוב, ובפועל החקיקה לא הביאה ולא קיבלה ביטוי. אנחנו אשמים שכאשר חברי הכנסת ניסו להעביר מספר פעמים, ועכשיו את החוק שיגן על פצועי צה"ל הקשים ממעט עורכי הדין שללא חמלה, אלו שלא יודעים לעמוד על שלהם וחותמים על ההסכמים ההזויים שרצו להעביר את החוק, בדיוק במתכונת שיש הגנה נוספת בחוק של ביטוח הלאומי. עצרנו את זאת בגלל שלכאורה רוב עורכי הדין שמייצגים את נכי צה"ל, הם עושים את זה בעצמם. הם נכי צה"ל בעצמם. אנחנו אשמים שבעוד 3 חודשים שוב ייבחר ארגון עם אנשים שלרובם לא אכפת בכלל מהשכבה הקשה והכואבת של הלומי הקרב הקשים. אנחנו אשמים שלא נלחמנו לשנות את השיטת האלקטורים ולתת ייצוג הולם לאלו שלא מסוגלים להתמודד. אנחנו אשמים שאף אחד פה בכנסת לא רוצה לשמוע יותר את המילה נכי צה"ל. אנחנו אשמים שבמקום שיקום הבאנו סיוב, במקום מניעה של הלם קרב הבאנו גופים כלכליים, אזרחיים ועמותות שמסלילים את הלומי הקרב לסמים, לחיים נוראיים. ובמקום לבקש שיקום, תעסוקה, מהות, משמעות, זוגיות, משפחה וחיים. אנחנו אשמים כי הם מחככים עם הידיים וסופרים את המזומנים. והאמת עצובה מאוד. יש מערכת שלמה של נכי צה"ל שלכאורה כמו שרוצה שנשאר שבורים, רוצה לראות אותנו גמורים, רוצה לראות אותנו בלי, לא עובדים, בלי משמעות לחיים, כי זה נוח לה. הרי בלי הלומי הקרב הקשים, מי יצא לרחוב? מי יצעק בוועדות? מי ישרוף את עצמו? מי יגיע למצב שהוא מתאבד? כי אין לו בשביל מה לחיות יותר. מי יעזור לקבוצה הזאת, לקבוצת הכוח השולטת, לקבל יותר? מי יעזור להשמיע את הרעש שמגזרו בסוף את הקופונים? אנחנו אשמים, ואתם חברי הכנסת והתקשורת אשמים לא פחות.